רבותיי, ערב טוב, 7 ביוני 2022. רבותיי, הגענו לבשורות חבל על הזמן. היום כל אלה שהתחסנו בחיסון השלישי, השני, הרביעי, לא משנה מה, רבותיי, הקורונה לא נגמרה. חשבתם שהקורונה נגמרה? חשבתם שהמגפה נגמרה? חשבתם שאתם שהעדפתם לסגוד לפסל החיסונים, זה נגמר? רבותיי, היום כל המחוסנים פשוט חולים. הם לא חולים מקורונה, כי לא הייתה קורונה. היום המחוסנים חולים מהמגפת החיסונים. הגוף שלכם נהיה משובד לחיסונים, והיום הוא זקוק לחיסון, כי אתם התמכרתם לחיסון. היום אלפי ומאות אנשים חולים במדינת ישראל, ומתים בבתי העלמין מפוצצים, חודש לחכות כדי לקבור בן אדם. ב-7 ביוני 2022, רבותיי, החטא ועונשו, אלה שזגדו לפסל החיסונים, דינם בא. היום מדברים בטלוויזיה על חיסון, רבותיי, חמישי למבוגרים וחיסון שלישי לילדים. שימו לב. צוות הטיפול במגפות יקיים דיון מיוחד מחר. כתבנו אבי אבן, בין הסוגיות שעל הפרק, חיסון חמישי. כן, קודם כל, למה זה קורה? זה קורה בגלל מקדם ההדבקה 1.1, כלומר המחלה שוב מתפשטת, ויותר מטריד, עלייה במספר החולים הקשים. רק לפני כמה ימים זה היה 83, עכשיו זה 103, עלייה קטנה, אבל עדיין מדובר בעלייה, ולמרות... מי אלה החולים? אני? לא, כי אני לא מחוסן, ויש מערכת החיסון הטבעי של הקדוש ברוך הוא. מי אלה מקדם ההדבקה שהוא דיבר שהיא גדלה? אתם המחוסנים, כי אתם אין לכם מערכת חיסון טבעית. תעשו אחד ועוד אחד, תגיעו לשתיים, לא צריך להיות דוקטור. אתם היום, כמו שהתמכרתם לסוכר, כמו שהתמכרתם לקפה, לאקמול, לאספירין, התמכרתם היום למערכת חיסון סינתטית של קורונה. היום אתם חולים במחלת החיסון. שימו לב מה הוא אומר עוד. זאת הדיון בצטם מחר, מה ידונו שם בין היתר, האם להתחיל לתת מנה חמישית לקבוצות סיכון, האם להתחיל לתת מנה שלישית לילדים בגילאי 5-12, חמישית לקבוצות סיכון, האם להתחיל לתת מנה שלישית לילדים בגילאי 5-12. הקשבתם ופעמיים העברתי את זה, לתת מנה חמישית למחוסנים ולתת מנה שלישית לילדים. אתם שלחתם את הילדים שלכם לרצח, אתם תמותו. אתם שלחתם והתחסנתם בחיסון חמישי, אתם תמותו. כי אתם זונות שמאמינים בפסל הביבי ובפסל החיסונים. תתביישו לכם, תתביישו לכם.